טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית ריקלין ושוט ישר מהכנסת. ערב טוב לחבר הכנסת מיכאל זוהר. שלום, אני בדרך לרעיון אחר, אבל ערוץ 20 לא אומרים לא. אני מרגיש קצת ביבי שעובר ככה ו... או, ערוץ 20. זה מה שרצית. חברים, יש לנו בחירות, בעזרת השם ננצח בהן, על אפם ועל חמתם של כל המליצים. עבדו עליכם? הצליחו להפתיע אתכם. אני לא חושב שהפתיעו אותנו, אנחנו ידענו היטב שזה מה שהולך לקרות. אני הייתי מוכן לאירוע הזה, אבל מה שצייר אותי זה דווקא חברי כחול לבן. בקולם שלהם מנעו מאיתנו את האפשרות לדחות את הבחירות. הם כנראה היו מתואמים בעניין הזה, אבל בני גנץ לדעתי ניסה לשכנע אותם לא להיכנס להצבעה, אבל הם כן נכנסו, ועובדתית אנחנו במערכת בחירות. כמה אתה מאוכזב ממיכאל זוהר עד בנימין נתניהו עכשיו? אני מאוכזב מבנימין... אתה לא מאוכזב מהסיטואציה? אתה לא מבואס קצת? תראה, רצינו למנוע בחירות, עשינו את הכל, אבל אני גם לא מתרגש מהסיטואציה, משום שאני חושב שבסוף הציבור יבחין בין טוב לרע. הוא יבחין במי נותן למדינה הזו ומי תורם לה, ומי אומר רק לא ביבי. כי בסוף, מה למתחרים שלנו יש להציע? רק לא ביבי. מה לנו יש להציע? מיליוני חיסונים, יציאה ממשבר הקורונה, טיפול באיום האיראני, האיום היחידי שיש שם למדינת ישראל ועל קיומה. להמשיך לשגשג בעולם בכל מה שקשור ליחסים הבינלאומיים עם הסכמי שלום. אבל איך אתה מרכיב קואליציה? הם לא ביבי, לא בנט, לא ליברמן, לא סער, ילכו עם ביבי. מאוד מאוד תלוי איך הגוש שלנו ייראה. אם אנחנו, יחד עם החרדים, ננשוק לאזור ה-50 מנדטים, לא תהיה שום קואליציה בלי הנהגת נתניהו ובלי הליכוד שעומד בראשה, ולכן הבחירות הללו הן קריטיות. מי שלא מצביע לליכוד ולנתניהו, כנראה יכול להביא למצב שתהיה קואליציה אחרת שאין בה את הליכוד ואת החרדים, שזו לא קואליציה ימנית, שיש בה אולי את יש עתיד, יש בה אולי את ליברמן, יש בה אולי גם את מרץ, וזו סכנה כמובן להנהגת הימין, ולכן מי שרוצה ימין צריך להצביע לנתניהו ולליכוד. אנחנו בעזרת השם נרכיב את הקואליציה. אמן. בהצלחה חבר הכנסת זוהר. תודה רבה. ונציג קודם כל את האורחים שלנו, יערה זרת נמצאת אותנו תכף, אבי כותרת, אבי גבין צגאלה, ערב טוב. אין לך מיקרופון, נמצא לי יערה. הלל ביטון רוזן, ערב טוב לך, הפרשן שלנו, של ערוץ 20 יערה. הבאת כותרת מאוד מעניינת עם חבר הכנסת פינדרוס. בואי תספרי לנו מה הכותרת. תשמע, חבר הכנסת פינדרוס התראיין כאן, בשידור הזה, בשעה 4, ואמר שחד משמעית, שמעתי מכלי ראשון, מהאמריקאים, שמי שסיכל את הריבונות זה שר החוץ אשכנזי ושר ביטחון, בני גנץ. אומר את הדברים חד משמעית, שאלתי אותו, זה ודאי, הוא אומר לי, זה ודאי. כלומר, אשכנזי וגנץ אפילו לחץ על האמריקאים, שאפילו לחץ על ישראל שלא תהיה ריבונות. כן, עכשיו, אנחנו שמענו רחש-בחש בעניין הזה, עיתונאים שקיבלו תדרוכים והדלפות, פעם ראשונה שפוליטיקאי אומר את הדברים בשפה ברורה, אומר, קיבלתי ממקור ראשון. יש תגובות, המערכת הפוליטית, מישהו בכחול לבן, הם מגיבים, זה האשמה חמורה. הם לא מתייחסים לזה, אבל אני אומרת לך, זה לא פעם ראשונה שהדברים האלה נאמרים, אפילו אשכנזי במקומות מסוימים קצת התגאה בזה ככה מאחורי הקלעים. אז כן, זו האמירה, פינדרוס עומד מאחורי הדבר הזה. מדהים, לא יאמן. יערה זרת. פעם הבאה היה לי פה כיסא אם זה היה... אני אגיד לך, אנחנו קצת שוביניסטים פשוט בערוץ 20, אז... לא, האמת שרצינו להכניס אותך לשידור, והרגל שלי קצת צולעת, ו... אני רוצה להוסיף מילה... יערה זרת תותחית, תודה רבה. כן, אבי. וזה חשוב מאוד. כי היו לכחול לבן... תמתיני פה עם עוד הערות, חכי, אל תלכי. לכחול לבן היו לפחות 4-5 מנדטים בציבור חובשי הכיפות. בעיקר כמובן בכיפות הסרוגות, ואולי פחות באזורים של ההתיישבות. אתה קצת מגזים. לא, 4-5 אוקיי, אוקיי. אגב, עם המפלגה, נראה לי, עם ח"כים חובשי כיפות סרוגות הכי הרבה. וזה יכול להיות נקודת שבר, לא רק אצל כחול לבן, אלא גם לאיפה שהם התפצלו, הרי כל אחד שמספר שהוא ימני, היום זה הרי... בעיניי זו אמירה מדהימה, מעניין מאוד לראות את התגובה שלהם, אבל לפני זה, אבי, בוא נתחיל עם הלל ביטון רוזן, אני רוצה לקבל תמונת מצב שלך, הלל. אנחנו יודעים שראש הממשלה נתניהו אומר לצאת בהצהרה, 7-8 בערב, כל אחד אומר שעה אחרת. נכון לעכשיו, מה אנחנו יודעים, מה הולך לקרות, מה הנתונים? כן, אז לפי מה שאנחנו יודעים, הסתיימה ישיבת ממשלה, שאני אפתיע אותך ואת הצופים, הייתה באווירה טובה. כמו זוג שמתגרש ויושב לכוס קפה לפני שהוא נכנס, או לפני, אנחנו עדיין לא בגט רשמית, ובסופו דבר גם תהיה ממשלת מעבר איומה, אבל הייתה אווירה יחסית טובה שבאמת הצליחו להעביר כמו תקציב מדינה, מדובר על עשרות מיליארדים שייתנו אוויר למשרדי הממשלה. יתרה מכך, אנחנו מבינים שכרגע בהיבט הטכני כבר כנראה נסתם הגולל, וגם אם עכשיו יהיה איזשהו פיצוץ חיובי בין הצדדים, אי אפשר כבר לעשות יותר מזה, ואת זה גם אישרה השרה גילה גמליאל לפני מספר דקות. יתרה מכך, אנחנו יכולים להגיד שעדיין ינסו להעביר כאן חוקים עד 12 בלילה. רגע, מה ראש הממשלה רוצה להגיד?
ראש הממשלה לפי דעתי יגיד, עשינו הכל, אתמול אני בעצמי הגעתי בשעת לילה מאוחרת, הצבענו כנגד הבחירות, לא הצלחנו, גנץ השם, וכמובן גם מהצד השני אנחנו נשמע מי שפר את ההסכם, בסופו דבר זה היה בנימין נתניהו, אני הצגתי לו מספר דרישות שהוא לא עמד בהם. ככל שאני מבין, בסופו של דבר, הכנסת ה-23 מתפזרת, אנחנו כבר יודעים שיש אפילו נאום מוכן של יושב ראש הכנסת, הספד לאותה כנסת שהוא עמד בראשה. יש תאריך מוסכם לבחירות? יש תאריך מוסכם, הוא לא מוסכם על ידי הליכוד, כמובן שהליכוד... 23 במרץ. אבל זה יקרה כן, 4 ימים לפני ליל הסדר. אנחנו מדברים על זמנים שהם לפני החגים, אנשים ינקו את הבתים וייצאו לקלפיות. יכול מאוד להיות שהבחירות לא יהיו רק יום אחד. זה מה שכרגע... בגלל הקורונה. בוודאי. בסופו של דבר, על פי כל הערכות, אנחנו עדיין בסוף מרץ נהיה עם נגיף הקורונה בצורה... הלל, אנחנו רוצים לשמוע גם את חבר הכנסת קרעי, אבל אל תלך, אתה חוזר אלינו אחרי זה. אנחנו... אם חבר הכנסת קרעי יעלה, תודה רבה לך. אל תלך לשום מקום. ערב טוב לחבר הכנסת קרעי. בואו, אנחנו פה בתנאי שדה, אנחנו במאבק, יש מלחמה, יורים עליך. מה אמרת על זה ששרת התרבות של... של איפה אמרה שהקוסקוס זה מספר מאכל הלאומי, וראית את זה? בונה, כן, אבל אתה כמוני, אתה טוניסאי גם, לא? נכון, אני קוסקוס כל שישי בתהריים. אתה יודע, אגב, עשו משאל בטוויטר איזה קוסקוס הכי טעים. שלום עם טוניסיה גם עומד באופק? טוניסיה זה הבעיה, אמא שלי כל הזמן אומרת לי, ביבי, כל הכבוד, עושה שלום עם כל העולם, מה עם טוניס? מה עם טוניס? מה עם טוניס? המרוקאים לוחצים שלא לעשות שלום עם טוניס. ברור, חבל הזמן. טוב, בוא נדבר על נושאים רציניים. חבר הכנסת קרעי, למה אני מרגיש בבטן לא טוב? אני... לא טוב. לא, אני, אתה מגיע, אל תשחק אותו עכשיו. אני אומר לך, נכון שהיציאה לבחירות הייתה לא על דעתנו, רצינו לחכות עד לסיום המשבר, אבל אם כבר כחול לבן הביאו אותנו לכאן, אנחנו נצא מחוזקים. מאז יצא מתוק, הציבור הבין כבר שממשלת אחדות פריטטית כזאת, שאי אפשר לקדם בכלום, שיש תהום פעורה בכל דבר, משפטי, כלכלי, מדיני, לא עובד כבר יותר. או שתיתנו את הקולות שלכם לגוש הימין, של המחנה... גדעון סער, ידעתם על התרגיל שהוא עושה לכם? הליל חנייה? לא, זה שום תרגיל, הוא פשוט... עשה תרגיל. מה? זה ש... שם את חברת הכנסת שיר בחנייה. חבר כנסת של כחול לבן מחכים ויוצאים... שימון, זה לא... בהתקפה. שימון, זה לא תרגיל נגדנו. שרן השכל שנעלמה פתאום. זה לא תרגיל... איפה שרן השכל? נעלמה. נעלמה. זה לא תרגיל נגדנו, זה תרגיל נגד אזרחי מדינת ישראל. מבחינתנו, רצינו לחכות קצת עם הבחירות, אבל לא שאנחנו נרתעים מבחירות. בחירות זה הזדמנות בשבילנו סוף סוף להביא כאן ממשלת ימין יציבה, להפסיק עם הטרלול הזה שכחול לבן. בוא נראה שנייה תקציר, VTR, בוא נראה את ההצבעה אתמול, אני רוצה את ההתייחסות שלך. יונתן, בבקשה, אם אפשר לראות את ה-VTR, אנחנו נשמח. מיקי חיימוביץ', נגד. מיקי חיימוביץ', נגד. האם ישנו במליאה חבר כנסת שנמצא, טרם הצביע ומעוניין להצביע? נמצאת כאן חברת הכנסת שיר סגמן. מיכל שיר סגמן, נגד. מיכל שיר סגמן, נגד. ונמצא חבר הכנסת... רק רגע, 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 מיכל שיר סגמן, נגד. בעד 47, נגד 49, אין נמנעים. אני מציע לכל אלה שמוחאים כפיים רק לזכור שהניסיון מלמד שאלה שמחאו כפיים בהצבעות על פיזור הכנסת, בדרך כלל לא מעטים מהם לא נבחרו לכנסת הבאה, אז לא לשמוח לפני הזמן. טוב, חזרתם אלינו, אנחנו עם חבר הכנסת שלמה קרעי. בוא נדבר פוליטיקה ריאלית. אני אגיד לך למה אני טיפה מרגיש בבטן מחושים. פעם ראשונה ששלושה ראשי מפלגות ימין באים ואומרים, אנחנו רוצים להפיל את נתניהו, גם בנט, גם שר, גם ליברמן. אני הולך איתך, הליכוד מביא 35, אתה יודע מה, 40 מנדטים. חרדים מביאים עוד 15, הם עושים עליכם עוצר יציאות. לא, אבל אז אין תחליף, אין תחליף, בכזה מקרה אין תחליף. כל הפחד שלנו, שמעון, כמו שאומר, יש לנו חשש שבו יהיה לגוש של רק לא ביבי 61 מנדטים. אם יהיה לגוש הזה של בנט, סער, לפיד, ערבים, ערבים, בוא, ערבים לא ישבו איתך, ערבים לא, סמוטריץ' לא יישב עם הרשימה המשותפת, יצטרכו הרבה יותר מזה, אבל בהחלט אם ישבו עם ממשלה כזאת, ממשלת שמאל מרכז, ממשלת רק לא ביבי, שתגיד, כמו שבנט אמר, אני מתפשט מערכי הימין שלי לארבע שנים הקרובות, רק קורונה, בנט אמר, נדמה לי אתמול שהוא רוצה להחליף את נתניהו. אמר, כולם רוצים, גם לפיד רוצה, גם
גם ליברמן רוצה, כולם רוצים, אבל הם מתבשמים מהסקרים. בנט ימין? הם מתבשמים מהסקרים, ובקלפי קרי, בסוף... בנט ימין? אני כבר מכיר את ה... לא הייתה לך להפגע. רוצים כותרת. הם מתבשמים מהסקרים. תשמע, אני אגיד לך משהו, שים לב שבנט בשבועיים האחרונים מאוד הוריד את הגובה הלהבות מול נתניהו. הוריד? אתמול הוא אומר, אני רוצה להחליף אותו. אחרי כל האמירות שהוא צריך להגיד ולצאת לחובה, אתה תראה שהוא מוריד את גובה הלהבות. מעניין. הוא קולט את מצבו בסקרים כעת אחרי שסער פרה. כי זה לא הגיוני שהוא יחתיר את סער. ולדאי יפרוץ, ולכן הוא ינסה לשמור את כל האופציות פתוחות מבחינתו, וגם קרי כפוליטיקאי צריך לשמור את האופציות פתוחות. לא, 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 אני תכף אגיד לך בדיוק מה שאני חושב עליו. יש כאלה שמלכי הסקרים, ויש כאלה, ברוך השם, שמנצחים בקלפי, ואנחנו בטוחים שגם בפעם הזאת הציבור ייתן את קולו לממשלת ימין יציבה שיכולה לקום ולקדם את הערכים. מה שהיום ראית בבגץ, שיושבים ומנסים לפסול חוק לאום, זה לא יאמן. זה לא יאמן, זה לא דמוקרטיה, זה השתלטות עוינת. יגידו לך מימינה שהליכוד הזניח את מערכת המשפט, שעשר שנים לא הצלחנו לתקן. סליחה, מי הייתה שרת המשפטים ארבע שנים בכנסת העשרים? איילת שקד. מה בדיוק היא עשתה? איפה פסקת התגברות? איפה בית משפט לחוקה? איפה כל הערכים? שום דבר. עזוב. לגבי בנט אני אומר לך, בנט הוא יותר אופורטוניסט מאשר ימין. אופורטוניסט? כן, הוא ילך איפה שהכי טוב לו. זה ציפית שהוא יגיד? אמרת שהוא יהיה מדוד. כן, איזה מדוד? אופורטוניסט זה מדוד? בוא נדבר איתי עוד חודש שהוא יהיה. בנט היה שותף שלכם. פוליטיקאים בדרך כלל, בוא, לא אני אמרתי את זה עליו, אמר את זה עליו שותפו למפלגה בצלאל סמוטריץ' ואמר דברים יותר חריפים. בנט ילך בסוף איפה שהכי משתלם והכי טוב לו. אם הממשלה הזאת, ממשלת מרכז שמאל, תיתן לו אולי רוטציה עם יאיר לפיד, אם יהיה לו מספיק מנדטים, כנראה שהוא ילך אם תהיה לו אפשרות כזו. זה יהיה רוטציה משולשת, אפילו מרובה. לא משנה, מה שיהיה שם יותר טוב ממה שהוא יקבל בממשלת ליכוד בראשות נתניהו, הוא ילך איפה שהוא יקבל יותר טוב. ראית שהפעם הזאת הוא ישב באופוזיציה ולא הסכים להיכנס לממשלה בגלל עוד תיק של שר. ראינו את זה קורה בסיבוב הראשון. לא שמעתי. ראינו את זה קורה בסיבוב הראשון, זיופים אצל הערבים במעשות. ומצלמות וסיפורים ומאבקים. עכשיו עם כל הקורונה ועם הקלפיות קורונה וכל הסיפורים האלה, זה יהיה קטסטרופה. אז אני לא יודע אם אתם עוקבים. אתה רוצה את התסריט האמריקאי פה? לא יודע אם אתם עוקבים, אני נלחם כמו אריה, באמת. גם בנשיאות ועדת הבחירות. אתה חושב שהם רוצים לזייף פה כמו בארצות הברית? גם, אני לא אומר מי רוצה. שים לב איך הוא נחשב, הוא כל הזמן. אני לא אומר מה הם רוצים. חבר הכנסת קרעי, הפכת להיות פוליטיקאי מאוד מנוסה. זה יוצר לנו בעיה. שמעון, אני לא בוחן. אין לנו כותרות, אנחנו יכולים לעשות דרמה. אני לא. אני אחרי זה הבוס שלי אומר לי, אני משלם לך כסף. אני לא בוחן ליבות וכליות, אבל המהלכים שהם מנסים לקדם, ולמשל קלפי שתהיה ניידת ותסתובב בין הבתים, זה בהחלט יאפשר לזייף. הלל ביטון אומר שיכול להיות שהבחירות יתפרסו על מספר ימים. אז אני אומר לך, חד משמעית, לא יהיו בחירות, אפילו לא יותר מיום אחד, לא תהיה אפילו קלפי אחת שתהיה ניידת, בשונה ממה שהיה למשל בבסיסי צבא ודברים כאלה, שזה דברים שמאז ומעולם לא יהיו קלפיות ניידות, יהיו יותר מפקחים ממצלמות בקלפיות, יהיה לנו... זה מה שאתה רוצה. יהיה, לא, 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 זה מה שיקרה גם. כבר החלטות עברו בנשיאות ועדת הבחירות. אין איזה שופט שיכול לתקוע מקלות בגלגלים? אני עכשיו סגן, אני חבר נשיאות ועדת הבחירות, אני שם נלחם על הדברים האלה. השגנו הרבה הישגים משמעותיים, אתם תראו שהפעם הזאת הרבה יותר טוב. גם סריקת הפרוטוקולים שנלחמנו עליה בבגץ, ובגץ לא נתן לנו בבחירות האחרונות, הפעם הזאת נקבל אותם באופן מלא והרבה יותר מהר. תגיד, מה סיסמת הבחירות של הליכוד? אני לא קופירייטר, צריך ל... לא, מה, על מה היית הולך? לשנות את המשפט, לחזק את הריבונות? יש רק מתחסנים ומתחסנים מנצחים. תגיד לי, שאלה לסיום, מה אתה אומר על מה שחבר הכנסת פינדרוס אמר, שכחול לבן בעצם, ראשי כחול לבן, שכנעו את האמריקאים לא לעשות את הריבונות? הוא אמר את זה היום, הם אמרו את זה בעצמם, מה זאת אומרת? גבי אשכנזי הלך ואמר, אני פעלתי מאחורי הגב של נתניהו וסיכלתי את הריבונות. לא, הוא אמר אבל יותר מזה, הוא אמר שהוא יודע מהאמריקאים שזה היה הסיבה, זה היה הדבר שטרפד את הריבונות. ואחר כך הם מתפלאים למה ראש הממשלה לא מגלה להם על הסכמי השלום עם בחריין, עם איחוד האמירויות, עם מרוקו. תגיד, איך הפעם לא הזמנת אותי לקוסקוס? בשמחה, הזמנתי אותך, לא הגעת. תכף יש... לא הולך לי איתו. את דרום אדום, תגיע ביום שישי בצהריים. אנחנו תשים מרוקו. חבר הכנסת קרעי, אני מחייב אותך במיוחד, אתה אחלה. תודה. תותח וכוכב, ואחד התגליות של הכנסת האחרונה, תודה רבה לך. תודה שמעון, תודה רבה. אנחנו נעבור ליוסי פוקס באולפן בערוץ 20, שומע אותנו? כן. ערב טוב לך, בוא תספר לנו על ה... אני אקרא לזה, איך נקרא לזה? הסקנדל, השערורייה, של שופטי בית המשפט העליון, שמה בדיוק הם עשו? אני לא הבנתי. טוב, אנחנו מכירים את זה. שהעולם של הכל שפיט, כל פעם הם נוגסים עוד חלקה מהרשות המחוקקת. עכשיו גם ממה שנקרא אספה מכוננת. כי למי שלא יודע, כיצד בגץ נטל לעצמו את הסמכות בעצם לפסול חוקים של הכנסת? בעצם אהרון ברק מה אמר? הוא אמר שחוקי יסוד, הכנסת מחוקקת אותם בתור אספה מכוננת. ולכן, כאשר חוק רגיל
נוגד חוק יסוד, אנחנו יכולים לפסול אותו כי אין מישהו אחר. כמובן שהוא לא הוסמך כחוק. מה קורה כעת? בעצם עכשיו עבר חוק יסוד הלאום, שזה חלק מהחוקה. עכשיו בג"ץ מרשה לעצמו לדון גם בחוקה, כן? הרי זה קורט את הענף שעליו ישב ברק בעצמו. יוסי? אתם איתי? כן, כן, אנחנו איתך, פשוט נעלמת לרגע. יוסי, קודם כל, האם יש לנו כיוון מבית המשפט העליון, או שזה עדיין מוקדם מדי? לא, זה מוקדם. תראה, אנחנו רואים בדיוק, אני הקשבתי לא לכל השעות ברצף, אבל מעת לעת אפשר לראות גם לפי ההערות של השופטים, השופטים הפרוגרסיביים יותר, השופט מזוז והשופט מלצר, הם מתחילים לשאול למה ניסחו ככה ולא ניסחו ככה. מבחינתם הם בכלל המחוקקים, היו צריכים לשאול אותם איך לנסח את חוק היסוד של המדינה. אבל אני חושב שהבעיה הכי גדולה זה עצם קיום הדיון היום בבג"ץ, ואני אסביר מדוע. זה נושא שהוא לא שפיט, ואני מברך את יריב לוין ש... אתם שומעים אותי? כן, כן, אני שומע אותך. אני אומר, אני מברך בנקודה הזאת את חבר, את יושב ראש הכנסת יריב לוין, ששיגר מכתב על הבוקר לנשיאה ואמר לה, תדעי לך, אין סמכות לבג"ץ לדון בכלל בחוק יסוד, זה נושא לא שפיט, ואני אומר מראש... יוסי, זה בדיוק, יש שאלה לסיום מה שרציתי לשאול אותך, גם נדמה לי שנתניהו אמר את זה. מה המשמעות שיושב ראש הכנסת אומר כזו אמירה לבית המשפט העליון? לדעתי היא חסרת תקדים כמעט. א', היא חסרת תקדים משום שמה שקורה היום בבג"ץ הוא חסר תקדים. זו פעם ראשונה שבג"ץ מקיים דיון בשאלה האם לפסול חוק יסוד, לפסול חלק מהחוקה של המדינה. ולכן בצדק אומר להם יו"ר הכנסת, עד כאן, אומר להם יו"ר הכנסת, גם אם בג"ץ יחליט להתערב ולפסול, אנחנו לא מקבלים את זה. אין לו סמכות, ולכן מבחינתנו חוק יסוד הלאום יעמוד על רגליו, גם אם חלילה בג"ץ יחליט לפסול אותו. אמירה נכונה מאוד של יו"ר הכנסת. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי שלנו, תודה רבה לך וערב טוב. כן. ערב טוב לחבר הכנסת אופיר סופר, האיחוד הלאומי, ערב ימינה. ערב טוב. בוא מה? מה, חיוך אמיתי או חצי קלאץ'? קודם כל חצי קלאץ', זה ברור, אף אחד לא רוצה בחירות בתקופת קורונה, אבל לא התירו ברירה. הציניות, צריכות הדעת, כל הצורת התנהלות הזאת הביאה לזה שממשלת ישראל צריכה ללכת הביתה כמה שיותר מהר. צריך להחליף את המוטציה הדו-ראשית הזאת שלא יודעת לתפקד ומשותקת ומזגזגת ומזניחה את האינטרסים האמיתיים היום של אזרחי ישראל אל מול... אתם רצים עם בנט ושקד מה שלא יהיה. אנחנו רצים עם בנט ושקד, אני חושב שכולם חושבים שזה מה שטוב. לא היה לך אתמול פיצוי. הסכם לא סגור, אבל אתה יודע, אבל... רגע, מה זה הסכם לא סגור? אנחנו רוצים... רגע, שנייה. אני אומר... שנייה, אהבה. חייב לדעת. רגע, קיבלנו קצחות. רגע. קצחות. מה זה הסכם לא סגור? למה הסכם לא סגור? שאלת מה... הלנטל. שאלת, עניתי, זאת אומרת, אנחנו אומרים דברים מוחלטים, זאת אומרת, כיוון, רצים ביחד, אני חושב שכולם חושבים שזה טוב, גם בנט חושב שזה טוב, גם אנחנו חושבים שזה טוב, גם הוורסיה הזאת, החטיבה הזאת... נדמה לי שבצלאל קרא מזמן כבר לסגור את ההסכם, והוא לא נסגר. בסדר, אתה יודע, אנחנו עכשיו 23 לדצמבר, זה היום, נכון, היום פיזור הכנסת, אז זה צריך להיסגר בהם. אתה יודע, שמעון, זה מזכיר את המפלגות החרדיות תמיד בערבי בחירות שהיו סוגרים בדקה האחרונה. בדקה ה-90. בחדר הזה עוד... למה אתה הולך למפלגות החרדיות? זה מה שהיה אצלנו. כן, אז אתם למדתם קצת, למדתם משהו. רגע, אני רוצה להחמיא קודם כל לחבר הכנסת סמוטריץ', שנייה, אבי. אני רוצה להחמיא לחבר הכנסת סמוטריץ', שאתמול ראה את התקרית המצערת והחמורה שעדיין לא קיבלנו עליה תשובות. תאונה... בנער שנהרג בתאונה לא רחוק מצומת רימונים, ובצלאל סמוטריץ' עולה ונוסע לשם ונכנס למרות ששוטר עושה דברים בניגוד לסמכותו. ואני רוצה להחמיא לך, אתה בסיעה שלו, כל הכבוד. מייצג... מחמיא לבצלאל. מחמיא לבצלאל, דרכך. אתם... מחמיא לסיעה, כן. עובדים ביחד. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אתם, אתה, אופיר סופר, מה שאתה מייצג, וחבר הכנסת סמוטריץ', יש ציור שאתם תעדיפו ללכת עם לפיד וליברמן ולא עם נתניהו? תקשיב, אני חושב ש... אני חושב... חבר'ה, בואו נלך לישון עכשיו. הדבר... עכשיו תשמע... עכשיו אני רוצה לראות... עכשיו פוליטיקאי. עכשיו אתם תראו למה אופיר סופר, למה הוא בכנסת פוליטיקאי. אופיר, שלך. אני לא מפריע. הדבר הכי כיפי שאתה עושה עכשיו, שאתה מרים פה לספר בדיחה, ואנחנו זורמים עליה. אבל מה אתה רוצה באמת, שנתחיל להשגע אופקסים של נאמנות, ואנחנו רצים... לא, רוצה לדעת כן או לא, האם יש סיכוי שזה לא? לא, בנט אומר אני רוצה להחליף את נתניהו. סמוטריץ' אמר אני לא אלך עם לפיד, אז בנט אומר אני יושב ראש הסיעה. ברצינות. אני שואל אותך, איך אתה מסתדר עם זה? ברצינות רבה. בסופו של דבר אנחנו צריכים לדאוג לזה שתהיה ממשלה.
ממשלת ימין, אנחנו צריכים לדאוג לזה שתהיה ממשלה מתפקדת. אף אחד לא יודע להגיד מה תהיה מפת המנדטים. אנחנו נמצאים פה במנדטים של הון סיכון, חבל על הזמן. חבל על הזמן. זה עולה, יורד מפה ועד אחר כך. אף אחד לא יודע מה יקרה עוד שבוע. זה נכון שבצלאל דורש, העורך שואל אותי, האם בצלאל דורש ארבעה נציגים של האיחוד הלאומי? שמעון, אני זורם איתך על הרבה דברים, לא מנהל פה מסע. לא מנהל. אופיר, אני חייב לדעת. האם יש תסריט שאחרי הבחירות, במידה ואיכשהו מגיעים לתסריט, שהאצבע שלך ושל בצלאל, ואולי עוד אחד או שתיים שתקבלו מכריעות, יש סיכוי שנראה פיצול בימינה? חבר'ה, אני חושב שימינה תרוץ ביחד, תרוץ ובגדול, תגדיל את כוחה. למה אני אומר את זה? לא בגלל שאני מאמין גדול בסקרים, אלא בגלל שאני מרגיש את זה בשטח. אני חושב שהציבור כועס על פירוק של גוש הימין. הוא כועס גדעון על... סוער גנב, גדעון סוער גנב אני... לכם הכל. הוא גנב את השמאל, לא את הימין. אני חושב שהציבור כועס על פירוק גוש הימין. לא אמרתי שגדעון הוא שמאל, לא ממש. כן, כן. גדעון אוקיי. איש ימין. כן, הבסקרים הוא... פשוט לא, אתם הוא... יורדים. הוא לא, מנדטים מהשמאל. לא. ימינה לא יורדת בסקרים? שנייה רגע אחד, אמרתי גדעון הוא איש ימין. אני אומר כן. שיש מנדטים שהם מחפשים את עצמם. אז הם יחפשו את עצמם בתקופה הקרובה. אני חושב שכן, אנחנו רואים שיש בסיס יותר קשיח לימינה מהסיבוב הקודם. אני מרגיש את זה בשטח, ואנחנו הולכים עם תחושה טובה. אופיר, אני חייב לדעת משהו. להגיד שבסוף, בסוף, בסוף, שיגמר פה כל הסיפור הזה, אנחנו צריכים להביא ממשלה טובה לישראל, זה הדבר הכי חשוב. זה תמיד נכון. אני חייב לדעת, אתמול לא היה לך פיתוי לרגע, כמו לפיד, לצעוק ככה בעד? אפילו רק בשביל הרגשה. ראיתי את המפלגות הערביות צועקות את מה שצועקות, זה בהחלט עשה לי לא טוב. מציאות מאוד מאוד כואבת, אבל בסוף הממשלה הזאת צריכה ללכת הביתה. למה? פתאום, אולי היה צ'אנס פתאום ככה לבנות משהו, לחלץ את זה. בסדר, אתה יודע מה אני זורם איתך. לסיום, חבר הכנסת אופיר סופר, אתה אחלה חבר כנסת ואיש טוב. מי זה אתך ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל? וואו, שאלה קשה שאלת, נו. אתה יודע מה הוא צריך להגיד מה הוא חושב, אז מה... עד היום, בוא, אני אגיד... מה, הכל כבר ברור לאסנו? הוא צריך להגיד נפתלי בנט, הוא צריך להגיד נפתלי בנט. שלושה סבבים אחרונים אמרתי, ככה, אמרתי שלא יהיה פיזור, היה פיזור, לא יהיה פיזור, היה פיזור. אתמול יצא לי טוב, אמרתי סוף סוף כמו שצריך. שיהיה פיזור. כן, אבל אני לא הופך את זה לספק. אבל לא הופך להיות פרשן פוליטי. חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה לך שהתראיינת אצלנו, שיהיה בהצלחה בכל מקרה. אנחנו נצא לדקה פרסומות, אל תלכו לשום מקום. הדרמה בעיצומה. דקה פרסומות. טוב, אנחנו חזרתם לנו לתוכנית, תכף נדבר עם חבר הכנסת ינון אזולאי. כן, אני אומר, תכף, אני רק רוצה להקריא הודעה. יונתן, לא להיבהל, פשוט דובר צה"ל מדווח, ראש המטה הכללי רב אלוף אביב כוכבי, זו תגובה שלך אבישי, מגנה בכל תוקף את ההתנהגות הפרועה ושלוחת הרסן כלפי מפקד זרוע היבשה שהתרחשה היום בירושלים. אלוף סטריק פעל, טטטם, הגן על המדינה וכולי, רמטכ"ל מוקיר ומגנה בחריפות כל סוג של אלימות כלפי לובשי מדים, עושים לילות כימים להגנת אזרחי המדינה. זה קשור להפגנת הפלג כנראה של החרדים? אני מקווה שלא. אני אגיד לך את האמת, אני לא יודע לאיזה קשר הוא מתייחס, כמו שזה נשמע, זה קשור, אני מקווה מאוד שלא. היה לנו שנה ומשהו של שקט מההפגנות האלה, גם בגלל הקורונה וגם בלי קשר, זה נרגע קצת לפני. עכשיו נעצר שם איזה מישהו, אז התעורר עוד פעם, כאב ראש מיותר, זה כבר לא, באמת לא תופס נפח על סדר היום גם, אז אתה יודע, חבל להדליק את הנושא הזה. ערב טוב לחבר הכנסת ינון אזולאי. ערב טוב לך ולכל הצופים. מה התחושה בתנועת ש"ס לאור מה שקרה בכנסת? מה קרה? הולכים לבחירות? האמת, אנחנו כבר הרבה זמן בתוך מערכת בחירות, מה שזה היה נראה עם כחול לבן, שאני הייתי אומר שגילו באמת אופוזיציה בתוך קואליציה, וצר לי, כמו לכל הצופים ולכל עם ישראל, שאנחנו הגענו ליום הזה, יום שהכנסת מתפזרת מאליה, אבל זה יום לא פשוט לעם ישראל לעבור יום בלי תקציב. אני חושב שזה אחד הדברים הגרועים ביותר. שזה קורה, אבל תנועת ש"ס מעולם לא פחדה מבחירות. לי אין אוזנייה, אבל לוחשים לי באוזנייה שביום האחרון הוא הספיק כבר להעביר, לדחוף עוד איזה חוק, עוד איזה חקיקה ככה של הרגע האחרון. כן, לצערי. איזו חקיקה? לצערי זה רק בקריאה הראשונה. אבל עדיין, אנחנו מקווים שלא יהיו בחירות חמישיות, ואז אנחנו עולים להפריד. הרשות לפיתוח הנגב זה בעצם לצרף את הפריפריה, את אשקלון, קריית מלאכי, אשדוד, שפיר, שלא היו כרגע ברשות לפיתוח הנגב, וזה מה שאומר בעצם לתת להם את האופציה של פחות בירוקרטיה, יותר הטבות, גם בתקופה של מלחמה. האמת, אני בעד, כל הכבוד, יישר כוח. לעשות את זאת. אבל בואו נדבר קצת פוליטיקה קטנה, מה שנקרא. השר דרעי היה סוג של ערב לכל היחסים בין נתניהו לבני גנץ, הוא ניסה להשפיע ולהתערב. לטובה אני אומר את זה. האם השר דרעי ניסה פה למנוע בחירות?
קודם כל, השר דרעי, מהרגע הראשון, שהוא היה גם שותף להקמת הממשלה הזאת, מתוך אמונה שבאמת אפשר להגיע למערכת אמון ולטובת עם ישראל. לצערנו, מה שאנחנו ראינו, שכחול לבן הפרו את ה... ברגל גסה את ההסכם. כחול לבן הפרו את ההסכם. כחול לבן הפרו את ההסכם בזה שבאו והביאו חוקים והצביעו נגד עמדת הממשלה. אני לא מבין מה בכלל השאלה פה. הם אלו שבאו והביאו חוקים ועמדו והצביעו נגד עמדת הממשלה, שמן הראוי היה שבאותו רגע היו קמים ומתפטרים. הם לא עשו זאת. אריה דרעי קודם כל עדיין לא היה צריך לממש גם את הערבות שלו, בוא נשכח, עדיין לא הגיע נובמבר שהיה צריך... נכון, לא הגענו לזה בכלל, נכון. אז שלא יספרו לנו סיפורים כחול לבן, הם אתמול ראינו את ההתפרקות האחרונה שלהם, את ההתפוררות שלהם, שאפילו אין להם שליטה על המעט שנשאר להם. כבר אין להם מספיק צבעים בשם בשביל כל הפירוקים. אבל אני רוצה לחדד משהו. כשדרעי נכנס על הערבות, היה גם התחייבויות נגדיות הרי שקיבלנו מכחול לבן, אם זה חוק הגיוס, אם זה דברים כאלה. בדיוק. מה היה תירוץ? מה הם הסבירו? למה זה לא קורה? בדיוק זה מה שאני אומר. שאם אנחנו מסתכלים על ההפרה, הם אפילו לא הגיעו למקום הזה שמדברים איתם על זה, כי כל פעם שהם מדברים, אז אמרו, לא, רגע, יש לנו עוד דברים אחרים. הם לעולם לא הגיעו, למרות שהיו צריכים להגיע. זה לא כמו הערבות שלא הגיעה אליהם, שעדיין לא הגענו לשם. תשמע, זה די מדהים לחשוב שכל הסיפור בסוף התחיל מכוח החוק לגיוס חרדים. בסיבוב הראשון הראשון. בסיבוב הראשון הראשון. איש לא מדבר על זה בכלל. זה פשוט... אבל חשוב להציף את זה, כי זו הייתה ההפרה הראשונה של הסכם הקואליציוני. נכון, של כחול לבן. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, למה ש"ס מצפה בבחירות הקרובות? קודם כל, תגיד לי, אתה לא חושב שאולי לא צריך בחירות בארץ ישראל, במדינת ישראל? יש פה קרוב לפה את בג"ץ, בית המשפט הגבוה, לצדק, כן? גבוה. כן, כן, אני הסתכלתי בדיוק במבט שלך, והיום רק הם דנים על חוק יסוד, והם יכולים לשנות, בוא נשים שם קלפי, יבחרו השופטים. לסגור עניין. לסגור את העניין, לא חבל, זה הרבה מיליארדים. עכשיו יש שיטה הרבה יותר ממשלתית. לא משנה, בשביל הנראות. שם פוסלים את מי שעושה את הבדיקה. אבל בשביל הנראות אנחנו רוצים לשים קלפי. פשוט חוצפה. בוא נשים בשביל הנראות, ונגמור עם זה. אני לא מבין, זה מיליארדים שאנחנו זורקים. ש"ס תתמוך בכל רפורמה במערכת המשפט? ש"ס תמיד הייתה בין אלה שהיו מובילות ורוצות גם את חוק ההתגברות. אני חושב שהראשון שהיה זה היה השר דרעי. הוא דיבר על יותר מפסקי. יש לנו כבר... בוא נתחיל עם הדבר הקטן הזה, תאמין לי שתראה שהכל כבר מתחיל להסתדר. קודם כל נקווה שהשר דרעי ישתחרר מכל מה שמאיימים עליו, ואז יהיה יותר בסדר. מבחינתנו משוחרר. לא נוכל לפרט גם מבחינתי, אני לא בטוח שמבחינת כולם. מי שהבין, הבין. ערב טוב לאורלי עדס, יושב ראש ועדת הבחירות. ערב טוב, מנכ"לית, היושב ראש הוא השופט סוד. ניסיתי לקדם אותך, חשבתי שאולי תתני לי קצת מידע. תגידי לי, יש כל מיני סיפורים, בימין בעיקר חוששים מכל מיני הצעות שעלולות לגרום לזיופים בבחירות. למשל שהבחירות יימשכו מספר ימים, למשל שיהיו ניידות שיסתובבו. מה את יודעת לספר לנו בעניינים האלה? קודם כל נתחיל מזה שהבחירות במדינת ישראל, על אף הניסיונות לקעקע את תוצאות הבחירות, תוצאות הן בדיוק כפי שהתכוון אליהן הבוחר, וגם אם יש מקרים בשוליים שבהם נראו אחרים, נחקרים במשטרה ומטופלים. לגבי מה שהולך להיראות, לא יהיו בחירות כפי הנראה של מספר ימים. אנחנו עושים את מרב המאמצים על מנת שיהיה יום בחירות אחד. אנחנו נקוד בשורה של אמצעים ופעולות על מנת לאפשר ירידה של העומסים בקלפיות, צמצום ההתקהלויות, זירוז ההצבעה, ואני מקווה שכל הדברים הללו יחד יוכיחו את עצמם ונוכל להסתפק ביום בחירות אחד. שם? תגידי לי, האם יהיו מצלמות בקלפיות, כלומר לא איפה בפרגוד, אלא בחדר הקלפי, כדי למנוע בעיות? פרויקט מפקחי תואר הבחירות שהתחלנו אותו בבחירות לכנסת ה-22 ימשיך גם הפעם, זאת תהיה הפעם השלישית, אנחנו כנראה גם נרחיב אותו, הוא יעבוד בהחלט, יהיו כמובן מצלמות עם מפקחים, כפי שאמרת, בחדר הקלפי, לא מאחורי הפרגוד, על מנת שלא לפתוח חשאיות ההצבעה, וחשוב להדגיש שהצילום לא יהיה במהלך כל היום, אלא רק כאשר יש אירועים חריגים הם יצולמו. אין שום כוונה לצלם את הבוחרים בבואם להצביע או להטיל עליהם הוראה כלשהי. תגידי, לגבי התוצאות, את יודעת מה? לפני התוצאות אפילו, שאלה מאוד בסיסית. האם אתם ערוכים לקיים... עוד לא התחלנו, אתה כבר בתוצאות? כן, את צודקת, אז אני אשאל אותך לפני ההתחלה. האם אתם בכלל ערוכים לקיים בחירות ב-23 במרץ? לא ניתן, לא. אני לא יכולה לומר שאנחנו כבר ערוכים והכל מוכן ואנחנו יודעים איך זה ייראה. לא. אין לי
יכולה לומר שאנחנו נהיה ערוכים, אנחנו נפעל במלוא המרץ. הבחירות הללו מאוד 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 מורכבות, מאוד שונות מכל דבר שאנחנו מכירים. גם אם חשבנו ששלוש מערכות בחירות ברצף ולכל אחת מהן היה את האתגר שלה, וחשבנו שראינו הכל, הפעם זה שונה לחלוטין. מדובר במיזם עצום, בפרויקט ענק, שגם ככה מורכב, וכעת הוא יהיה פי כמה וכמה יותר מורכב. יהיו קלפיות למבודדים מיוחדות, יהיו קלפיות לחולים, יהיו קלפיות בבתי אבות, יהיו קלפיות במתחמי הצבע וסע, כך שהכל יהיה מאוד שונה ומורכב. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים לעשות, ואנחנו נתעד לקראת זה, ונפעל כדי שזה ייושם. לא הבנתי איך אתם אמורים לפתור את בעיית הקורונה בהצבעה בקלפי. אנחנו מתכוונים לנקוט בשורה של פעולות. כל החשש הוא מפני התקהלויות שיגרמו להדבקה. זה החשש הגדול ביום הבחירות. ולכן מה שאנחנו מתכוונים לעשות, אחד, זה להפחית את מספר הבוחרים בקלפי. היום ניתן שיהיה בכל קלפי עד 800 בוחרים, אנחנו נפחית את המספר לעד 850, לעד 650, סליחה. באופן הזה, אם יש 70-72 אחוזי הצבעה, אז מדובר ב-450 בערך בוחרים בקלפי, כך שזה סביר, זה יפחית את העומס בתור לקלפי. אנחנו גם נכניס שני פרגודים בכל מקום שניתן, ואז ההצבעה תהיה יותר מהירה, בכל פעם ייכנסו שניים להצביע, ואז התור יהיה יותר קצר ויצטמצם יותר מהר. מקומות שבהם יהיו הרבה קלפיות, יש ריכוזים, בתי ספר, אשכולות שיש בהם 10, 12, 14 קלפיות, מקומות סמוכים מתאימים, מקומות ציבוריים מתאימים, אנחנו נעביר חלק מהקלפיות לשם, על מנת שלא תהיה התקהלות גדולה מדי של אנשים. כמובן שיהיו בקלפי מיקום, אמצעי חיטוי לצוות הקלפי, מחיצות בין הבוחרים לבין חברי ועדת הקלפי. אנחנו מתכוונים לבקש גם, אני מקווה שבקשתנו תיאתר, ממנכ״ל משרד הבריאות, לבצע בדיקות לכל עובדי יום הבחירות, לכל מי שיעבוד מטעמנו במשך 72 השעות שלפני יום הבחירות, לבצע בדיקות קורונה, לוודא שלא מגיעים עובדים חולים. ואני חושבת שכל הדברים הללו יחד, וכנראה עם עוד דברים שבמהלך הזמן נחשוב עליהם ונוסיף, כל אלה יחד יסייעו בשמירה על בריאות הציבור ולהפיג את החשש מפני הגעה לקלפי. זה הכי חשוב. וכמובן ש... דקה, משפט אחד. ומשפט לסיום, בבקשה. המשפט לסיום, שאת כל זה אנחנו נעשה, אבל גם חובתנו של כל אחד מאיתנו כאזרחים, להפגין מוסריות ביום הזה, ובאמת לבוא, ואותם אנשים שיהיו מבודדים באותו יום, ויהיו חולים שיגיעו רק לקלפי שלה, הם מיועדים להצביע, ולכל האזרחים שישמרו על ההוראות ועל הכללים, וכך נוכל להימנע מעלייה בגרף, בתום אותו יום. אורלי עדס, השכלת אותנו מאוד. שיהיה לנו בהצלחה בבחירות האלה. מי ייתן שתהיה לנו ממשלה יציבה. תודה רבה לך וערב טוב. תודה. תודה לך. וערב טוב לחבר הכנסת החדש, ישן, של הליכוד, ניסים וטורי. שלום, שלום. ערב טוב. כמה זמן אתה חבר כנסת? שבועיים בערך. זה, הוא החליף את גדעון סער, בוא. גדעון סער הלך, אני הגעתי. רגע, באת כמו גדעון סער או במקום גדעון סער? במקום. נראה לי במקום. בוא תספר כמה מילים. מי אתה בעצם? סליחה על ה... לא, בסדר. אני גדלתי בראשון לציון, בשכונת רמת אליהו. אוקיי. רמת פיתוח. לפני כ-20 שנה עברתי לרמת הגולן. איפה לרמת הגולן? אלוני הבשן. ממש על הגבול. כן, כן. אוקיי, יפה. יש לי 7 ילדים. כן, ירבו, שיהיו בריאים, רק נחת. אמן. הכי חשוב. תודה רבה. אתה לא חדש בכנסת, היית פה כבר באזור. הייתי יועץ של דוד ביטן. אני פעיל בליכוד הרבה, המון שנים כבר. תמיד הגעתי מהשטח, זאת אומרת, אני לא אחד שזה נסיך שהגיע עם קרקרה פה. אבל לא תכננת להשתחל לכנסת הזאת עוד ל-23. הכל יכול להיות בליכוד. תשמע, 36 ח"כים, כאשר אתה בא בתור, זה הכל יכול לקרות. הנה, עכשיו שבע שטרן אמור להיכנס אפילו. כן. יותר קצר ממנו, עוד קדנציה של יומיים. בסוף יש יותר סוגים בליכוד מאשר בימינה, אתה יודע. בוא תספר לי, אני רוצה לשמוע את ההערכה שלך, מה קורה פה? מה התבונה שלך אומרת? אני חושב שנתניהו לא רצה בחירות. הוא לא רצה בחירות. אני חושב שהוא לא רצה בחירות, אני מאמין. אני גם יודע את זה מהמעשים שלו, מהשיחה, הוא דיבר איתי יום שישי גם, כן? הוא לא רצה בחירות. מה שקרה פה, כחול לבן גלגלו את זה לכיוון הזה, הוא ממש לא רצה. תשמע, הוא לא היה לו כיף בממשלה הזאת בלשון עדינה. אנחנו רואים את ה... הוא בלה הרבה צפרדעים ולמרות זה התאפק. המון צפרדעים הוא בלה, ותשמע, הוא ראש ממשלה. אי אפשר לבוא לשחק איתו בשטויות, משחקים של גן ילדים, כשראש ממשלה, תשמע, צריך לקיים ולעשות, לטפל בקורונה, הלך להביא חיסונים.
אתה יודע, היה ערוצים מתחרים שלכם שאמרו לי, זה בגלל התיקים שלו. אז אמרתי, אם זה התיקים שלו, הביאו לנו חיסונים, וישראל חזקה כלכלית, ויכולים לתת פיצויים. שיקח עוד כמה תיקים. כן, אז אולי זה השיטה, אתה יודע, של, כנראה של גורמים שרוצים לפגוע בו. מה הולך לקרות בכנסת עכשיו? מה סדר הזמנים? ב-12 אוטומטית הולכים לבחירות? אוטומטית, צריכה להיות עוד הצבעה על חוקים אחרים, או זהו? יש משהו במליאה צפוי? יש לדעתי פגיעה בחסרי ישע. האמת היא, היה לי רשימת חוקים, ופתאום, אתה יודע, יש פה חוק, שם חוק שרשמתי אותם, כמו שהם עולים, כמו פגיעה בחסרי ישע, האנשה מחמירה. היה עכשיו זה, יום לתורמי הכליה, ואני מושתל כליה. אז עליתי עכשיו, נעמתי, הגעתי אליכם מיד. היה לי נאום מרגש מבחינתי לפחות, כי התחלתי... קודם כל, ברכות, מזל טוב. אני מקווה שכבר התחסנת על הקורונה. מה אתה הולך לעשות עכשיו לקראת הבחירות? מה יקרו, יצלמו את הרשימה? איזה מקום אתה נכנסת? אני 30... נכנסתי, הייתי 37, עם כחלון הגעתי ל-40, הבטיחו את הנורווגי, הגעתי בסוף, אני עכשיו 36, לכן אני בפנים. הולך להיות צילום או יהיו פריימריז בליכוד? אני לא מאמין שיהיה בדיוק צילום, יכול להיות שישמר חלק, יכול להיות ש... ירדו גם כמה לפניו, בואו נשכח, יצאו, אם זה גדעון שיצא ואם זה יפעת שחפיתו. שרן השכל. שרן השכל, ומיכל שיר, אתה קופץ כבר ארבע מקומות קדימה. כן, אני 32, זה כמו מקום כמעט מובטח. 33 כרגע, אני כל יום יכול לקרות משהו, מפלגה גדולה, יש הרבה ח"כים לבזבז, סליחה על הביטוי. אני חושב שהליכוד לא יכול לרדת, יש טעות נפוצה של סוקרים, דיברתי על זה לאחרונה עם שלמה פילבר, והוא גם הסכים איתי, הליכוד לא יכול לרדת מ-32-33. אני לא מקבל את התזה הזאת. אני מאמין, בואו נתקרב, תשמע, אחרי הבחירות הם יכולים להיפגש איתך. יש 32-33 לפי הנתונים כרגע שאני יודע. מה, לפחות? כן, כשאני התמודדתי על 37 צחקו עליי, ואני ידעתי שאנחנו נקבל 36. ידעתי שזה יקרה ואני אגיע, הנה הגיע הזמן ונכנס. מי ראש הממשלה הבא? נתניהו. הפתעת? הוא מוחלט, למה הפתעתי? כן, זה, אתה יודע, אתה ראית את העולים שלו כבר ש... כן, לגבי צילום הרשימה... כי זה חשוב הנושא של המספרים. לגבי צילום הרשימה, תשמע, אומרים, נתניהו שורד, לא, אנחנו רוצים שהוא ישרוד. אני בא מהשטח של הליכוד. הוא הנציג שלנו, ברור, רצית להגיד משהו. אנחנו רוצים שהוא ישרוד. כן, אני מתייחס לנושא של המספרים. אמר פה קודם אצלך גם קראי, והרעיון הוא מאוד פשוט. יש הליכוד והחרדים צריכים לשאוף להגיע לאזור ה-50 מנדטים, זה אומר שהמשותפת תקבל לפחות 10, זה אומר שלא יישארו 60 מנדטים באמצע. אז לא תהיה ממשלה חלופית, ואז יתחיל המסחר ההפוך, של מי נכנס לממשלת נתניהו. כלומר, מה אתה אומר, אם הליכוד מקבל 35... 35, אחדים 15, 34, 16, לא משנה, איך תעגל את זה באיזה צורה? אז אין אפשרות להקים ממשלה אחרת. אין אופציה לממשלה חלופית, ואז מתחיל המשחק של סער ובנט, מי הראשון שנכנס, באיזה מחיר וכן הלאה. לא יודע למה, הלוואי שהייתי אופטימי כמוך. זה התסריט החשוב. הלוואי, לדעתי סער, מההיכרות שלי, משהו אמר שהוא לא יישב בממשלת נתניהו. הוא רוצה גד קולות. כן, הוא צריך להגיד את שלו, זה בסדר, הוא צריך להגיד את שלו. ואחרי זה הכל פתוח. איפה הוא יעשה? תגיד לי, הוא אומר שימין, כן? אני רוצה להעביר, אני רוצה לסיים את הרוב, ואני לא יכול, ניסים וטור, אתה פשוט מרתק. אלוני הבשן. תודה רבה, אני אשמח להתעניין אצלך תמיד. אני אשמח, תודה רבה לך, שיהיה לך בהצלחה ותזכה להיכנס גם לכנסת הבאה. וברכות על הנאום שלך, שהיה מוצלח. שמעתי את זה בכל ה... אמרתי את כל מה שאני חושב, זאת המשנה שלי. ואמרתי, מדבר מהלב. ניסים ואטורי. תשמע, דוברות הכנסת מבקשים ממני תמיד את הנאום בכתב. אין לי אותו, אין לי, אני מלך... הכל מהלב. הכל מהלב, זה מה שאני יודע לעשות. יונתן, תלמד, הכל מהלב. אנחנו נצא לפרסומות, נחזור לפה חזרה מרואיינים שגם מדברים, גם מהלב. דקה, תחזרו אלינו. חזרת אלינו לכנסת, ערב טוב לחבר הכנסת אורי מקלב, דגל התורה. ערב טוב, יכול להיות ערב יותר טוב, אבל זה ערב. אני רוצה לשמוע איך אתה, אתם, רואים את ההליכה הזאת כנראה לבחירות, שוב, אחרי פרק זמן כזה קצר. זה באמת דבר עצוב, לראות שהכנסת מתפרקת לדעת מעצמה. ללא סיבה. השוני בבחירות האלה, בפירוק הזה, הפירוקים הקודמים היה חוסר היכולת להקים קואליציה. שזה יכול לקרות. לאחר המאמצים. כאן מדבר על קואליציה כבר קמה. ואתה שואל את עצמך על מה, בעצם איפה הנקודה שהיא התפרקה. מה הנקודה? אני שואל אותך. הנקודה זה החשד שאולי ביבי נתניהו בעוד שנה וחצי לא יקיים. זאת אומרת, אין גם משהו מעשי. אתה לא יכול להוכיח את זה, זה לא הגיע שנה וחצי. אין גם איזו הוכחה בכתובים או איזו אמירה בכלל בדבר הזה. הכל זה השערות, חששות, חשדות. ועל זה בסופו של דבר מלבישים על זה תקציבים, מלבישים על זה כל מיני דברים אחרים. בסופו של דבר זה הדבר הזה. וצריך לזכור ש... אין יותר אישי מזה. אני רוצה להגיד לך שקואליציה קמה
לא הכל הולך כפי ההסכם. גם אנחנו הולכים, כל הסכם שאנחנו עושים, כל הליכה ביחד, כל שותפות ביחד, כל זוגיות ביחד, לא בדיוק הולך כמו שחושבים. אבל יודעים להתגבר, רואים מה המהות, מה לא מהות. בסופו של דבר, על חשד שעוד שנה וחצי על זה מתפרקת קואליציה, זה דבר שכואב מאוד. וצריך לזכור שההתחייבות שאתם דרשתם בעצם, ההתחייבות הכי מרכזית בהסכם הקואליציוני, היחידה מחוץ לקורונה, לא קרה את הכלום בחצי שנה האחרונה. אנחנו יכולים להגיד, מי שכן הפר הסכם, שהמוכח, זה באמת כחול לבן לצערי. ומה כחול לבן? כל הזמן החרדים אומרים שכחול לבן הפרו את ההסכם, במה? כחול לבן, קודם כל נגיד לך, שאנחנו חושבים שהיה אפשר לבוא איתם. אם שם אנשים, אני רואה אותם במשרדי, אני נמצא היום בממשלה, אני רואה אותם במשרדי הממשלה, אנשים ראויים, רציניים, שנתנו רוח חדשה בתוך המשרדים שלהם. באמת, עם מוטיבציה, חבל, אני לא מבין איך אותם, כמה, אני ישבתי איתם לפני כמה ימים על תוכניות לעתיד, ואיך ביד אחד יושבת לתוכניות לעתיד, ביד שנייה מפרקת את זה בפירוק פראי. אנחנו, סעיף אחד היה בתוך ההסכם הקואליציוני הגדול הזה שהיה, משהו שצריך לעשות מיידי. עם הקמת הקואליציה, חוק הגיוס יעבור. וזה לא נעשה, התחילו לתלות את זה בדברים אחרים. תשמעו, אם ראש הממשלה לא מקיים את הרוטציה, אנחנו לא עושים את זה עכשיו. מישהו תלה את זה. כלומר, מה שאתה אומר, חבר הכנסת מקלב, שמי שראשון הפר את ההסכמים, זה כחול לבן, בזה שהם לא עשו את חוק הגיוס. ההסכם הראשון, ואולי אפילו היחיד שאפשר להגיד זה באופן מוכח, זה כחול לבן. לא כתוב בהסכם שום סיבות שהם אומרים. דבר אחד, מיידית, לחוקק את החוק הזה. אנחנו יודעים, יש לנו ניסיון. אנחנו גם רואים היום כמה מפלגות שחסרות ניסיון, כמה הן מסוכנות. אז מישהו היה מעלה על דעתו של כחול לבן, בכל מה שהיה להם כשהם התחילו את לפני שנה, כולו לפני שנה, מפלגה שאף אחד לא אוכל לזה מפלגת אווירה. אמרו מפלגה רצינית, עם אנשים רצינים, עם גדעון סער מתרסקת לרסיסים אבל. אם גדעון סער בא אליכם אחרי הבחירות, הוא אומר, אני מייצג פה גוש, יחד איתכם וש"ס אפשר להקים ממשלה. מצד שני נתניהו... רגע, תזכיר, זה כולל את לפיד, את ליברמן. כן. ומה קורה אם נתניהו לא בא אלינו? הוא בא אליכם גם. אז אתה שואל אם נתניהו בא, אז אני אומר לך זה עכשיו באופן מלא, אפילו שזה דבר רחוק, עוד אי אפשר לעשות דבר, אנחנו עם נתניהו, אנחנו נותנים את האופציה הראשונה, אנחנו ניתן לנתניהו. אבל חד משמעי, אני אומר, חד משמעי, אני אומר, אני לא אומר את זה. אנחנו אומרים את זה עכשיו, אנחנו גם היינו יציבים בזה, אני לא אומר את זה בגלל שישבו בוחרים שלי רוצים רק לשמוע. אנחנו אומרים את זה בגלל שאנחנו חושבים שיש הכרת הטוב, אנחנו יודעים להעריך אחד שיש לו ניסיון ויש לו יכולות. אני באמת, צר לי שהאזרחים באופן כללי לא יודעים על השקט הכלכלי באופן יחסי למה שיכול לקרות עם אירוע כמו קורונה, והשקט הביטחוני שיש לנו בחלק הזה, ובכלל בהצלחות המדיניות שאין לזה תקדים. וכשאחד יש לך ניסיון ואתה יודע מה יכול להיות אחרת, אתה יודע מה, כמה כל אחד בשר ודם, עם כל זה אתה רואה את הסדר לשמי מבחינתנו ליכולת שנותן, אתה אומר שאתה הולך למישהו שהוא פרעה מלך מצרים, הלך עם יוסף, אומר, הוא אמר לו צריך לקחת חכם, הוא אומר אתה חכם. בסך הכל מפותר חלומות הוא ראה אותו כמנהיג. הוא אומר שאם הקדוש ברוך הוא סמך עליו, אם אתה רואה שהייתה לו הצלחה בעניין הזה, ואתה רואה שזהו, אז אני גם יכול לסמוך על הדבר הזה. וזה מה שהוא אומר, ואנחנו גם אומרים, אנחנו יש לנו גם הכרת הטוב. אנחנו לא נבחר, לא נלך עכשיו למישהו אחר. בוודאי אנחנו לא מהאנשים האלה שהם פוסלים אחרים. היום כל המפלגות פוסלות מישהו אחר. ולכן אנחנו, עכשיו אני אגיד לך שאנחנו פוסלים, אנחנו לא פוסלים בצער, ממש לא. לא, אנחנו צריכים לסיים. משפט מילה. צער הוא לא יריב, הוא גם ידיד. ולכן אנחנו נשמח. אבל העדיפות היא לנתניהו. בתקופה האחרונה אני בקשר טוב עם סגן השרה באופן קבוע, והוא צפה פחות או יותר אחד לאחד את כל ההשתלשלות, כולל איך תתפרק כחול לבן ואיך זה יקרה. אבל יש שיחות שעשינו כל בשתיים בלילה, לא הייתה יותר מוכן. סגן השר מקלב, תודה רבה לך, יישר כוח גדול. אנחנו נצא לפרסומות, אל תלכו לשום מקום, תכף חוזרים לפה. הכנסת, ערב טוב לך חבר הכנסת עמית הלוי. ערב טוב שמעון. בואו נתחיל ישר לעניין, מה צפוי לקרות פה הערב בחצות? בחצות, מה שקרה כמו באגדה הידועה, כמו... סינדרלה? בדיוק, היה פה בני גנץ, כמה חודשים תספור לו, והוא הולך להפוך אותו לדלת. היו לו, לא, למה דלת? חוזר לבגדים הרגילים, אחרי ניסיון שיכל יותר להצליח, אבל לצערי הוא נגרר לפוליטיקה הקטנה של ועדות חקירה פיקטיביות על צוללות, ומינוי פרקליט מדינה, כשמותר, כשאסור, ממשלת מעבר, לפי היום, אצל מנדלבליט זה הולך. כל החגיגות האלו ייפסקו בחצות, בני גנץ חוזר לממד האמיתי, החמישי שלו, הרגיל. הממד החמישי זה הממד האמיתי שלו. מה, הממד הרגיל, מה שהכרנו לפני הפוליטיקה. אבל צריכה להיות איזה הצבעה, או שפשוט אוטומטית ב-12 בלילה זה פוקע? אוטומטית, כמו בסיפור ההוא. כמו סינדרלה. 12 בלילה, לפי חוק התקציב, ממשלה שלא מעבירה. כמה אתה מודאג?
תראה, אני לא מודע, כי אני סומך על הציבור הישראלי שמה שאכפת לו באמת ומה שחשוב לו באמת זה הבעיות האמיתיות של חברה, שזה זהות וביטחון וכלכלה, אלו הדברים האמיתיים. כל הפרסונליזציה שהפוליטיקה שלנו עוברת, שהוא רב אם רק לא ביבי והוא לא מסתכל פה, תשמעת הם דיונים במליאה, שמעת פעם מישהו נגד ההסכמים? היית בדובאי, שמעון, נכון? מישהו היה פה אופוזיציה? בימים ההם אין אופוזיציה בישראל. אף אחד לא אומר פה כלום. בלי הפרקליטות לא היה למה לומר. זה לא היה חמוצים, זה היה כבר אבשים. מה אתה בצורה שהפרקליטות משמשת כסוג של אופוזיציה, כאל אופוזיציה פה אין מה להגיד? אין מה להגיד בנושא מדינה, בנושא ניהול המדינה, כלומר. הכל רק מתאים לי, לא מתאים לי, נמאס לי, הוא לא נתן לי תפקיד, הוא כן נתן לי תפקיד. זה תופעה בכל העולם, בוא, גם אצל טראמפ וזה, הכל הופך להיות לאישי ולדמות הזאת מוצלחת והדמות הזאת פחות מוצלחת. המדדים האלו לא צריכים לנהל את הפוליטיקה הישראלית. זה התחיל בליברמן, אני מזכיר לכם, שבגלל הסנאות הקטנות שלו לקח, חתך לגוש השמאל. תזכיר לי רק מי זה ליברמן? מה? מי זה ליברמן? ליברמן זה אדם. לא שמענו שבו כבר הרבה זמן. כן, ועדיין הסנאות הקטנות שהוא הביא לפוליטיקה מנהלות כאן את ה... יצרו שינוי בקואליציה. זה אסור שיקרה. אל תיכנו לזה בשיח, פוליטיקה צריכה... מי שיתף פעולה אתמול, חבר הכנסת עמית הלוי, בתחייה הזאת של הניסיון להסדר, מי שיתף... מה בסוד העניינים? גדעון סער... תראה, תפעיל את המצלמה חזרה, אתה תראה שם התלהבות, אלי אבידר מגיע עם, אני יודע, מה שמו, זמיר והגברת חיימוביץ' שפורצים מצד אחד, ורם שפע מלמעלה, ומיכל שיר מהצד השני. אני רוצה לומר לך דבר אחד, אכזבה אמיתית, אפרופו הידרדרות הפוליטיקה שלנו. מיכל שיר לקחה מנדט שהיא קיבלה ממצביעי הליכוד, למעלה ממיליון 300,000 מצביעי ליכוד, ועשתה בו כבתוך שלה לא מקובל, לא דמוקרטי, לא ראוי. תודה רבה לך, חבר הכנסת עמית הלוי, שיהיה לכם בהצלחה. תודה. אבי גרינצק, תודה רבה לך על הפרשנות הזאת, הייתה איתנו. אנחנו עכשיו מעבירים את השידור לסיפור המרכזי של ערוץ 20, בועז גולן ואיתמר פליישמן. השידור עובר אליכם, ערב טוב.